בא לי לחם, אני אוהבת את הקראנץ', אני אוהבת את המאפים, אני אוהבת את הניחוח, אני אוהבת לאפות, אני אוהבת להיות במטבח, לפנק את עצמי ואת בני משפחתי. אין מה לעשות, אני פשוט אוהבת, אבל באותה נשימה אני אוהבת את הבטן השטוחה ואת הגוף החטוף שלי. בגיל 55 פלוס, החלטתי שאני לא מוותרת על הלחם. פחמימה מורכבת, בריאה, נכונה, מלאה בסיבים. והלכתי וחקרתי את עולמות השיפון, כי זה דגן, אחד החכמים ביותר שיש לעולם להציע. יחד עם כך החלטתי שאני לא רוצה להכניס את השמרים הרגילים המתועשים, אלא לעבוד רק עם שמרי פרא. אז כן, נקראתי למשימה, יצאתי ללימודים, איך עושים מחמצת. וואי, זה מעצבן. זה ימים שלמים להשקיע כל הזמן ולהאכיל ולהשקות ולהאכיל ולהשקות. והנה פה המחמצת שלי עם שמרי הפרא. היא הראשונה, היא הסטארטר שאותה הבאתי מהמורה שלמדתי ממנה בעצם איך להכין את זה. וניגשתי לעבודה והתחלתי ללמוד את הקטע ולמדתי ועבדתי והשקעתי וטעיתי והצלחתי. אבל הלחם הראשון שלי יצא פגז כבר על תחילת הדרך, זה מטורף. לא ויתרתי עד הלילות, עד השעות הכי מאוחרות בלילה, פשוט עפתי על זה שהבצק שלי תפח, אשכרה משיפון שהוא כל כך דחוס, מחמצת, מה זה בכלל מחמצת? יאללה שמרי פרא, יאללה שיפון, אני הולכת להכין את הלחם הכי סקסי, הכי טעים, הכי קראנצ'י, ואיתו אני הולכת לעשות מלא מטעמים, כי גם ללקוחות שלי וגם לנשים שעוברות איתי תהליכים של ירידה במשקל, רוצות לעוף על הבטן השטוחה, על גוף חטוב, אבל לאכול לחם, בא להם את הביס הקראנצ'י. אז כאן אני מפנקת אותו בשיא עדינות, שימו לב, לא קורעת, לא פותחת, אין פה גלוטן, אז הכל בסדר, ממש בשיא עדינות. תכף אני אפרגן לו ואני אוסיף לו כל מיני גרעינים וגודיז ויאמי, קצת מלח כזה הימלאיה על הקראנצ'יות. אני משטחת אותו, נותנת לו בחוץ להיות עוד שעה, אחרי שהוא כבר 24 שעות כבר תפח, ואחרי כל היופי הזה, אני מכניסה אותו לתנור, גם כן תהליך, גם כן חייב תשומת לב, חייב לקחת ממני את כל הפוקוס, אבל היי, לא ויתרתי, כי בסוף יצא לי הלחם, הכי טעים בעולם, הכי קראנצ'י מכולם, ואני יכולה לעוף איתו. מה שחסר עכשיו זה מטבוחה מושלמת, קציצה של המבורגר, להפוך את הלחם הזה ללחמניות, ופשוט ליהנות מהתוצאות. אז בעוד שנייה הוא יצא מהתנור, צילמתי והלך לי לאיבוד הסרטון הזה של התנור, אם אני אמצא אני אוסיף אותו, ביי, לכי להטפחה. כאן אני חותכת כבר את הלחם, יאללה, בוא נהנה. יאללה, בוא נהנה מהתוצאות, קדימה.